בקיצור, אני מורה בעינות ירדן. אז השעון צלצל ב-6 בבוקר. קיביתי אותו, חזרתי לישון. השעון צלצל שוב. קמתי בבהלה. שיט, 8:30. קמתי, לא היה לי זמן. החלטתי שאני מתארגנת באוטו. טייץ, מברשת שיניים, פן, מפתחות, אודם, לק. יצאתי. רדיו, כל הגליל העליון. שמתי משחת שיניים, סמק נפלה. אין לי זמן לבזבז. לגמתי, ירקתי. לגמתי, גרגרתי, ירקתי שוב. שיט, ירקתי על ילד. שמתי גרביונים. שוב במתלון נכונים. לא נורא. שמתי אודם, סידרתי את השיער, תיקנתי את הלק, נשקתי תהילים. הגעתי לבית ספר. כיף לשומר. כמעט דרסתי ילד. תפסתי את החניה הטובה. יצאתי מהאוטו. חייבת לקנות נעליים. נכנסתי לחדר מורים, העברתי אצבע. חייבת קפה. פתחתי את הקופסה של הקפה. אין קפה. שוב ילדים גמרו הכל. הסתפקתי בתה. מגירה, פתקים, בוקר טוב. מפתיע, אין ילדים. זרקתי את הפתקים, המשכתי את היום. שעה ראשונה, כיתות ז'. לקחתי טרמפ עם דוד. די, אני כל הזמן, מספיק עם זה. הלו, תפסי טוב שלא תפלי פה. אני נהנה מכל רגע, כיף, חבל על הזמן. תענוג פה, בחורות נחמדות, אומרות בוקר טוב כל יום. תתחילו לשמור קצת על הציוד. די, אין לי כוח. הגענו ליעד, כיף לדוד. נשמתי עמוק, נכנסתי לכיתה. התחלתי את השיעור. אלדי עם החולצה ירוקה והנזלת באף זרק על העט. נשבר לי, חייבת סיגריה. הלכתי לפינת עישון. תהיתי בפינת עישון. תהיתי עוד פעם, מצאתי. עישנתי. הפסקה. הרעב וקבי. לא היה לי אוכל. איפה יש אוכל? מעבדה. לא נורא, נכנסתי. מפתיע, הן אוכלות. הצטרפתי. סבתי. כיף לבנות. עוד אחת ללודה. הלכתי. שיעור בי"ב. נכנסתי לכיתה. תלמיד עם חולצה כחולה הזיל ריר על השולחן. חתכתי. ראיתי י"בניקים מעשנים על הדשא. הערתי להם. הם ניצחו. הטלפון התריע. ועדת גישור, צוות חברתי, ועדת טיולים, פרלמנט. אין לי כוח. חיביתי את הטלפון. חייבת משהו מתוק. איפה יש משהו מתוק? טל. נכנסתי לצריף. כיף לליטל. נכנסתי ללשכה. מזל, לא היה שם אף אחד. הלכתי לארון. נהדר, סוכריות. ירדתי על כל הקופסה. התעסקתי קצת בדברים. מפה לשם פיתרתי 5 מורים, הזזתי את הספרייה מטר ימינה וסגרתי טיול שנתי לבורגס. רק שטל לא תגיע. היא הגיעה. כיף לטל? ברחתי. 1:45. בדיוק הזמן לארוחת צהריים. עקבתי אחרי הריח והמוזיקה המזרחית. ושפיזין. כיף למשה. התיישבתי בשולחן הקבוע. יגאל כמו תמיד חיכה שם. משה התחיל להזרים את האוכל. פתח בסרט סלטי מרגשת. המשיך בצ'יפס, פלאפל, שניצל, קציצות, בגט, שווארמה, פיצה, חצילים, פיצת חצילים, פיצת חתולים, מטאטה, תמונה של הבבא סאלי, סלסלה? משה שאל אם אנחנו רוצים לשתות. ביקשתי דיאט. אני שומרת. אחרי 28 דקות, 2035 קלוריות ו9 שירים מזרחיים, הביתה. הלכתי לאוטו. נכנסתי. הטלפון צלצל. הזכיר לי שיש לי שיחה עם חניכה. חזרתי. נכנסתי לחדר. החניכה כבר חיכתה שם. היא בכתה. שאלתי מה קרה. היא אמרה, את לא מבינה מה קרה לי. פה הפסקתי להקשיב. המוח שלי נדד למקומות אחרים. תמיד הקיר הזה היה צהור? חייבת לקנות נעליים. תחסכתי הבוקר? כן.
היא קלטה שאני לא מקשיבה. קלטתי שהיא קלטה שאני לא מקשיבה. הנהנתי. היא המשיכה. והמשיכה. והמשיכה. נרדמתי. התעוררתי. והיא המשיכה. השמש שקעה. וזרחה. ושקעה וזרחה. היא המשיכה. פתאום נזכרתי שטל אמרה שיש משהו חשוב בחדר אוכל. יש משהו חשוב בחדר אוכל. אמרתי לה שאני צריכה ללכת, כי יש משהו חשוב בחדר אוכל. חיבקתי אותה. הלכתי. יצאתי מהחדר מורים. הלכתי לכיוון החדר אוכל. הייתה שם התקהלות גדולה של ילדים. שוב פעם יום תהיה? התקרבתי. הם התחילו למחוא לי כפיים. לא הבנתי במה מדובר. אולי זה נעלי בית? אולי נשאר התחינה על הסנטר מאושפיזים? המשכתי ללכת. בסוף השביל היה שלט שעליו היה כתוב תודה. מילה אחת, 4 אותיות ומשמעות גדולה. מסביבו ילדים מריעים ומפרגנים. הזכרתי כמה מיוחד בית הספר שלנו, ומה גורם לי לקום כל בוקר ולבוא לפה. כיף לדעת שאחרי הכל מעריכים אותך ואת מה שאת עושה. בקיצור, אני מורה בעינות ירדן.